תראי, הבן שלי בכיתה ד'. כל פעם שאני חוזר מעבודה, מאוחר, עייף, הוא פונה אליי ומבקש ממני שנשב איתו ויעשה איתו שיעורים. זה לא באמת שהוא צריך את העזרה שלי, אבל אני פשוט עייף ואין לי כוח ואני לא סובלני. מה אני אמור לעשות? זה באמת לא פשוט לחזור הביתה מיום עבודה ולגלות שהילד שלך יושב שם ומחכה לך עד שתגיע ותתיישב לידו כלאחר כבוד כדי שהוא יכין את שיעורי הבית. אם אתה לא עוזר לו ואתה סתם ניצב שם כתפאורה, אין בזה שום צורך. העניין הוא שהוא כבר בכיתה ד', עברו מספיק שנים כדי שהילד הזה יתרגל למצב שאתה יושב לידו בזמן הכנת השיעורים. כשילדים מתרגלים שאנחנו יושבים איתם ומכינים איתם שיעורי בית, זה הרגל שהוא לא נכון. שיעורי הבית הם של הילדים ולא של ההורים. חשוב מאוד שזה יהיה לכם ברור. אנחנו ההורים שלהם ולא המורים שלהם. זה גורם מספר אחת לאווירה עכורה בבית, וזה נורא נורא חבל. האחריות על הכנת שיעורי הבית היא אך ורק של הילדים. את התוצאה של אי הכנת שיעורי בית, במידה והוא יבחר לא להכין שיעורי בית, הוא יקבל מהמורה שלו בבית הספר. העניין הוא שההרגל כבר הוטמע. זה כבר כמה שנים שהילד הזה מקבל את אבא שלו אחרי צהריים לידו. זה הזמן הטוב שלו איתך מבחינתו. לאט לאט אנחנו נסגל שם הרגל חדש. נשב איתו לשיחה משפחתית, נכין אותו למה שהולך להיות. עד עכשיו אבא ישב לידך, מהיום אתה מסתכל לו בעיניים ואתה אומר לו, אני סומך עליך שאתה מסוגל ואתה יכול. אני נמצא כאן תמיד כדי לעזור לך. חשוב שהילד הזה לא יחווה שום נטישה, אתם לא זורקים אותו להתמודד והולכים אחורה. אתם נמצאים שם כל הזמן. אבל אתה יושב לידו, קורא את שיעורי הבית ביחד איתו, עובר איתו שאלה, שאלה, שאלה. הבנו? יופי, ממשיכים הלאה. את כל השיעורים אתה קורא ביחד איתו. סיימת? אתה יוצא מהחדר ואתה אומר לו, אני כאן אם אתה צריך את עזרתי. כשאתה מסיים, תרשום לפניך את השאלות שקשות לך, אני אבוא ואני אעזור לך. אתה יוצא מהחדר, תסתכל על השעון, 5-7 דקות, תיכנס עוד פעם, תטפח לו על השכם, תגיד לו, אני רואה שאתה מתאמץ, תשתמש במילים של עידוד, תעודד אותו על היכולת שלו, על המסוגלות שלו, על התהליך, על המאמץ שהוא עושה. זה ירגיע אותו מאוד, ולך יהיה הרבה יותר נעים בשעות אחר הצהריים.